좀 esa famosita. רגע, איך ידעת ש... לא ראית... רגע, שנייה. לא ראיתי, אמרתי, תגידי את זה כמה שיותר מהר, כי תגיע לשיר הזה באיזשהו שלב, חשתם? לא, אני רק היום החלטתי שאני אעשה את השיר הזה. אז איזה מזל שאמרתי. איזה מזל. וכל פעם שאני נזכר שמחר אני צריך ללכת לבסיס אני רוצה לבכות. לא, אל תבכה. אבל אז כאילו אני נזכר שאני במופע שלך וזה עושה לי הכי טוב בעולם. אז טוב, אתה מה זה חמוד? אתה מוכן? אני מוכן, אני מאמין שזה אשכרה קורה, אבל... אני אנגן בשבילך ואתה תתחיל. אתה מכיר את הטקסט והכל? לא, כי אני קצת פחות אעזור לי. אם אני צריכה מילים, כן, יש לך משוף? סתם, שאלה לנו כזה. לא, טוב, תקשיב, לא, אל תפי, אתה תתרכז ולשיר. שאלה. הנה, יש לנו מספיק טלפונים על הבמה. שיש אותך בגוגל, כאילו, בקטע שלא צריך להיכנס לשירות, יש אותך בגוגל, זה עסק, כרגע עוד עסק. אתה מוכן? אוקיי. טוב, חברים, אז בואו נספק אתם. אוקיי, אז זה הצביל הראשון, אז בואו נהיה רק בשקט, וניתן את הכבוד שלו. אני גם אז אני מתרגשת, טוב, אני אשתוק. רציתי להרים אותך. אבל יש לי ריאות היפופוטם.
מכיתה ח' ואני כבר בצבא, אבל הנה זה קרה.